רבי תחפון הים כסר המלאכה מרובה והפועלים ושלמי השכר ורבי דחל. ירדנאים. ארדננו. יביאו. Dieu est avec toi. I love you, Yarden. רבי השנה בקוזינה אני עובדה ממנה בדאי תימפני בלבטנה כשאתם חיים לרשות. תייר בדיוק כשאתם חווית שתחווה משגעת שתיש מהכל. רבי יהודה אומר רבי זייר בתלמוד שגידת תלמוד אולי זדון ירדן I love you. שלום עליך ירדן ביבס, בשמי ובשם תלמידי בית ספר בית חנה בפריז, כאובים אנחנו על האסון הכבד שפקד אותך, וכמובן שאין מילים מספיקות לשכך את הכאב הנורא הזה. אבל התקווה תמיד ליוותה את העם היהודי, ובשום פנים לא להתייאש, חס ושלום, לא להרים ידיים, אלא להתמודד עם הכאב, ובטוחים אנחנו בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יעניק לך את הכוחות הנחוצים כדי להתמודד עם האסון הכבד הזה. בטוחים אנחנו שתעשה כמיטב יכולתך מעל ומעבר, שתעשה עכשיו את כל מה שאתה יכול כדי להעלות את נשמתם בגן עדן העליון, ושכמובן שהם נמצאים במדרגה גבוהה שאפילו הצדיקים לא יכולים להגיע, ומאחלים לך בכל עוז ותעצומות שהקדוש ברוך הוא ייתן לך ממש כוחות אדירים, וכדי להתמודד עם זה כמובן שהצלקות, הצלק יישארו, אבל בטוחים אנחנו שתהיה מסוגל להתמודד עם זה, והקדוש ברוך הוא יחדש לך את הכוחות ויתן לך את כל מה שנחוץ לך. בשם כל תלמידי בית חנה ובשמי מאחלים לך כל טוב והצלחה.